בניסוי שנערך על פני כוכב לכת דמיוני. קודם כל מתחילים, אם מדובר על כוכב לכת דמיוני, דגש על זה, זה אומר שהג'י שלך הוא לא 10, הוא לא ידוע, משהו. נזרק גוף א' אופקית בכיוון של ציר X. כלומר, הוא נזרק ככה, אופקית. זוכרת מה זה זריקה אופקית? מבינה מה זה זריקה אופקית? נניח, יש לך כוס על השולחן, את עושה תנועה כזאת, והכוס נע במסלול פרבולי כזה, נופלת. הנה, זו הכוס שהייתה על פני השולחן, נתת לה דחיפה, ואז היא עפה באוויר עד שהיא פוגעת ברצפה ונשברת. זאת זריקה אופקית, כאשר מהירות התחלתית היא בציר X בלבד. לעומת זאת יש זריקה משופעת, דוגמה לזריקה משופעת כדורסל. אם את רוצה לקלוע לסל שהוא נמצא למעלה, אז את מקנה לכדור מהירות התחלתית גם דוחפת קדימה וגם משהו למעלה. אז כאן אין לנו רכיב אנכי, מהירות רק בציר X. טוב, איפה היינו? התרשים שלפניך מתאר את המיקומו של גוף א' במישור תנועתו בזמנים T שווה ל-0 שניות, 1, 2, 3, 4. כלומר, זה 0 שניות, זאת שנייה אחת, 2 שניות, 3 שניות ו-4 שניות. מישור התנועה מתואר על ידי ציר X וציר Y. מצא את הגודל המהירות האופקית שבה נזרק גוף א'. טוב, נתחיל. את זוכרת עיקרון אי תלות התנועה? אי תלות התנועה. זוכרת? אוקיי. העיקרון אי תלות התנועה אומר שאם גוף משתתף בשתי תנועות או יותר, התנועות לא משפיעות אחת על השנייה. כלומר, גוף בציר X נע איכשהו היה נע בלי ציר Y, ובציר Y הוא נע כאילו שאין תנועה בציר X. התנועות האלה לא משפיעות אחת על השנייה. רגע, אני אכתוב את זה. אם גוף משתתף, אני מקווה שאני כותב נכון, בשתי תנועות או יותר, בשתי תנועות או יותר, התנועות לא משפיעות אחת על השנייה. לא משפיעות אחת על השנייה, רק שמה שטוב בזה לטובתנו אחת על השנייה. הזמנים שווים. זמני תנועה בציר X שווים לזמני תנועה בציר Y. זהו. אז כרגע אני מסתכל על ציר X בלבד. כל מה שאני עושה עכשיו אני עושה על ציר X. אני צריך למצוא את המהירות, גודל המהירות בציר X. אני יודע שזה אחרי שנייה אחת, שתי שניות, שלוש שניות, ארבע שניות. מהו מרחק שגוף עבר בשנייה הראשונה? רגע, 3 מטר. כמה הוא עבר בשנייה השנייה? כלומר, מ-1 עד 2? לא. מ-1 עד 2, מנקודה הזאת עד לנקודה הזאת. 3. מ-2 עד 3? מפה עד לפה. 3. וכן הלאה וכן הלאה. אז אם אני רואה שבכל פרקי זמן שווים, בכל שנייה גוף עובר מרחק של 3 מטר, אז המהירות שהיא שווה לדלתא X חלקי דלתא T שווה ל-3 מטר בשנייה. בכל שנייה זה אותו מרחק. בסדר? עוד משהו. אם לא פועלים כוחות בציר ה-X, כוחות בציר ה-X,
הכוחות זה יכול להיות או מנוע, או רוח, או מעברר, שזה בעצם אותו רוח מעברר וכן הלאה. בציר ה-X מהירות קבועה. בסדר? עכשיו אנחנו עוברים לציר Y. מצא את התאוצה הנפילה החופשית על ידי, על פני כוכב הלכת. ציר Y. אותו רעיון. בציר Y כן יש לנו תאוצה. אנחנו יודעים שזה נמצא על פני כוכב לכת, אז יש כוח משיכה. אם יש כוח משיכה, יש תאוצה. איך אני יכול למצוא את התאוצה? כרגע אני מתעלם מציר X ומסתכל רק בציר Y. בציר Y גופנה כאילו שציר X לא קיים. נפילה חופשית. אז בשנייה ראשונה, איזה מרחק גוף עובר? בציר ה-Y. נכון, מטר אחד, יפה. בשנייה השנייה. שלוש וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה לא כל כך ייתן למשהו, יש דרך יותר פשוטה. יש מיקום. אנחנו יכולים למצוא מיקום לפי המשבצות, ויש לנו זמנים. משוואת מיקום זמן. X שווה X0 פלוס V0T פלוס AT בריבוע חלקי 2. עכשיו שימי לב, מהו כיוון חיובי של ציר ה-Y? כלפי מטה. לכן המשוואה במקרה שלנו תראה בצורה כזאת. Y שווה. מיקום התחלתי בציר Y הוא שווה ל-0. ב-T שווה ל-0. הנה, זה 0 שניות. מיקום התחלתי שווה ל-0. מהירות התחלתית בציר ה-Y. אם גוף נזרק אופקי, אני אכתוב כאן, בזריקה אופקית, בזריקה אופקית, אופקית, מהירות התחלתית בציר ה-Y שווה ל-0. תמיד. אם כתוב לך שזה זריקה אופקית, מהירות התחלתית בציר ה-Y שווה ל-0. לכן, במשוואה הזאת, בציר Y, מהירות התחלתית בציר ה-Y גם שווה ל-0. התאוצה בציר Y היא שווה לתאוצה שאנחנו מחפשים איזשהו, אני אקרא לה G כוכבית, שכדי לא להתבלבל שזה לא 10, כפול T בריבוע חלקי 2. הבנת את הנוסחה השחורה? אוקיי. עכשיו, אם זאת הנוסחה השחורה, אז רגע, איפה הייתי? אני מגיע למדידה. למדידה. בשנייה אחת, אם T היה שווה לשנייה אחת, אז המיקום היה מטר אחד. עכשיו תראי. Y שווה ל-1, כאשר זמן שווה גם ל-1. אז זה יהיה G כפול 1 בריבוע חלקי 2. עכשיו, כאשר זמן היה 2 שניות, מה היה המיקום בציר ה-Y? לא. מיקום, לא מרחק, מיקום. בשתי שניות, מהו מיקום של ציר ה-Y? הנה, 4, נכון. אז אני יכול לכתוב דבר כזה. 4 זה מיקום של הגוף, הוא שווה ל-G חלקי 2 כפול 2 בריבוע. 3, ב-T שווה 3, מהו מיקום של הגוף? נכון, אז 9 שווה ל-G חלקי 2 כפול 3 בריבוע וכן הלאה. הרעיון מובן? אז לא הייתי צריך לעשות 3. אני יכול לקחת נקודה אחת כי התאוצה קבועה. ושלושת המקרים האלה ייתנו לי אותה תוצאה. בואו נראה. מפה נובע ש-G שווה 2 מטר לשנייה בריבוע אם אני לא טועה. 2 מעבירים לפה, כן. מפה נובע G שווה. זה 4. 4 חלקי 2 זה 2. לא, משהו לא מסתדר לי.
משהו לא מסתדר. אז 4 במונה, אני מקבל אותה תאוצה של נפילה חופשית, שזה 2 מטר לשנייה בריבוע. כאן, מפה נובע, G שווה, 3 זה 9, 9 ו-9 מצטמצם, גם 2 מטר לשנייה בריבוע. כלומר, את לוקחת נקודה אחת, לא משנה איזה נקודה, לוקחת משוואת מיקום זמן במקרה הזה, מציבה ומוצאת את ה-G. בסדר? זה היה א'1, א'2. ממשיכים? מאותה נקודה ממנה נזרק גוף א', ובאותו רגע החל גוף ב' ליפול נפילה חופשית, וגוף ג' נזרק אופקית בכיוון ציר ה-X, במהירות התחלתית כפולה מזה של גוף א'. הבנת משהו? לא ממש. אז, מתרגם. באותו רגע, יש לי כאן גוף נוסף, גוף ב', שהוא לא נזרק אופקית, אלא משוחרר ממנוחה. פשוט מפילים אותו. וגוף נוסף, שזורקים אותו, במהירות, אם כאן מצאנו שמהירות היא 3 מטר לשנייה, אז עכשיו זורקים גוף נוסף במהירות שהיא אופקית 6 מטר לשנייה. כלומר, כפולה מזאת שמצאנו בהתחלה. בסדר? זה התרגום של השאלה. הבנת מה רוצים ממך? לא ממש. כן. מה? תקראי. כן, כן, כן. בסדר? אז כפולה מזאת שחישבנו, כלומר במקום 3 מטר לשנייה זה 6 מטר לשנייה, זרקה אופקית. העתק את התרשים למחברתך ואוסיף את את המקומותיהם של הגופים ב' וג' בזמנים 0, 1, 2 ו-3, כך שיופיעו בתרשים מקומותיהם של שלושת הגופים. אז אנחנו חוזרים לעיקרון אי תלות התנועה. אם גוף משתתף בשתי תנועות או יותר, הן לא משפיעות אחת על השנייה. זאת אומרת שהכדור האדום, כדור זה כדור ב', כדור ב' ימצא תמיד באותו גובה כמו כדור א', רק שהוא לא יתקדם. כלומר, בשנייה אחת הוא יהיה פה, בשתי שניות הוא יהיה פה, בשלוש שניות הוא יהיה פה, בארבע שניות הוא יהיה פה. תמיד באותו גובה. עיקרון אי תלות התנועה. גוף שנזרק אופקית ונופל נפילה חופשית, אחר כך אני אמצא לך סרטון. הם נמצאים כל הזמן באותו גובה. בסדר? הלאה. הגוף, הכדור השלישי, שוב, הוא ימצא כל הזמן באותו גובה, כמו כדור א' וכדור ב', כדור ג', אבל זה כדור ג', אבל הוא יתקדם מהר יותר. אמרנו שבציר X מהירות קבועה. כלומר, בכל שנייה בציר X הוא יעבור לא 3 מטר, אלא 6 מטר. זאת אומרת שב-T שווה ל-1 כדור ג' יהיה פה. ב-T שווה ל-2 שניות, איפה הוא יהיה? לא ב-10. אם המקורי היה ב-6, ומהירות של הירוק הוא פי 2 יותר גדולה, אז באותו זמן גם מרחק פי 2 יותר גדול. כלומר, איפה הוא ימצא? נו. נכון, 12. הכדור השלישי, איפה הוא ימצא? נכון, הכדור השלישי באותו גובה וב-18, וזה איפה הוא ימצא ב-4 שניות? נכון, ב-24. איפה אנחנו? זה 24. זהו. אז תרשים 1, תרשים 2 אדום,
ותרשים 3 ירוק. בסדר? אוקיי. העתק את התרשימים למעברתך ואוסף, את זה עשינו. ג' גוף נזרק אופקית. נסמן ב-V1 את הוקטור המהירות של הגוף ברגע T שווה, ברגע T שווה ל-1, ו-V ברגע T1, וב-V2 את הוקטור המהירות של הגוף ברגע T שווה ל-2, כאשר T2 גדול מ-T1. אסבר מדוע כיוון הוקטור דלתא V הוא כלפי מטה. זוכרת משהו מוקטורים? חיבור וקטורי, חיסור וקטורי. כן או לא? אם לא, אני אסביר. לא, לא משנה. חבל, חבל לזמן. אם את לא זוכרת, תגידי לא זוכרת. טוב. לא זוכרת. אוקיי. אז וקטור, גוף נזרק אופקית, וקטור מהירות. וקטור מהירות הוא תמיד במשיק. בכל תנועה שהיא לא בקו ישר, המהירות תמיד במשיק. למשל, מה אני אקח? אני אקח את הירוק. אני אנסה לצייר כאן. לא. אם את אני מצליח לצייר את זה בלוח, משהו כזה. אז נניח ש... כאן מהירות ברגע הזריקה המהירות היא אופקית, וכאן ברגע מסוים זה יראה ככה. ב-T1 מהירות למשל ברגע הזריקה זה וקטור מהירות, ואחרי זמן מה זה וקטור המהירות. משהו כזה, במשיק. אני אנסה לצייר את המשיק איכשהו. אוקיי? זה V2 וזה V1. אני צריך להסביר למה הדלתא V הפרש ביניהם שווה לאפס. אז בווקטורים ככה. שני וקטורים כלל מקבילית. זוכרת? לא זוכרת? לא. אוקיי. אם יש שני וקטורים זה מאוד שימושי בכוחות. את משתמשת בזה, את פשוט לא זוכרת את השם. אז רגע. לא, נו, מה. הוא נסגר לי. טוב. רגע, הייתי פה. הייתי פה. דרום. טוב. אז כלל מקבילית אומר דבר כזה. אם יש שני וקטורים, למשל, אם יש וקטור A ויש וקטור B כלשהו שהם מתחילים מנקודה אחת, וקטור B שהם מתחילים מנקודה אחת, ואת צריכה למצוא סכום של שני וקטורים האלה, אז את משלימה את הצורה הזאת למקבילית. מה זאת אומרת משלימה למקבילית? כאן את עושה למשל וקטור הזה זה כמה? 5 משבצות. אז את מציירת כאן 5 משבצות אופקי, 3, 4, 5 משבצות אופקי, ו... ורגע. וכאן מציירת ככה, משלימה את זה למקבילית. בסדר? אז הוקטור השקול או סכום וקטורי של שני הוקטורים האלה זה אלכסון שהוא מתחיל מנקודה משותפת בהתחלה אלכסון. אז אם זה וקטור A למשל וזה וקטור B, אז זה וקטור C שהוא שווה A ועוד B וקטורי. זה כלל מקבילית. בסדר? כלל משולש. זוכרת? לא. כלל משולש הוא נותן אותה תוצאה, אבל משתמשים בו כאשר וקטורים לא מתחילים מנקודה אחת, אלא הם המשך אחד של השני. הנה, תסתכלי. כאן עשיתי כמה? 5, 3, 4, 5, זה וקטור אחד, והוקטור השני יהיה המשך של הוקטור הראשון. מה עשיתי כאן? עשיתי אלכסון.
בסדר? זה וקטור A וזה וקטור B. עכשיו, למה שווה סכום שלהם? במקרה הזה סכום זה וקטור שהוא מתחיל מהתחלה של הוקטור הראשון ומגיע לסוף של הוקטור האחרון. מזכיר לך משהו? כן, אבל זה אותה תוצאה בדיוק כמו מקבילית. מקבילית ומשולש, שתי שיטות האלה נותנות אותה תוצאה בדיוק. רק שמתי נוח להשתמש באחד מהם, אם אם זה חיבור, אם הם מתחילים מנקודה אחת כמו בכוחות, אז משתמשים במקבילית, ואם זה משהו של המשכיות, למשל העתקים, אז משתמשים בכלל כזה. בסדר? בכלל משולש. עכשיו אני מנסה, זה חיבור. עכשיו, מה זה חיסור? מתמטית, וקטור A מינוס וקטור B שווה, אפשר לכתוב את זה ככה, וקטור A פלוס מינוס וקטור B. כמו במספרים, 5 מינוס 2 שווה ל-5 פלוס מינוס 2. בסדר? יש לך ככה, 5 מינוס 2, את יכולה לכתוב את זה כ-5 פלוס מינוס 2. זה מה שעשיתי. אז וקטור שלילי זה כיוון הפוך. כיוון הפוך. זה הדבר היחיד. וקטור שלילי זה כיוון הפוך בלבד. זה אותו גודל, הכל אותו דבר, רק שכיוון הפוך. כלומר, אם אני רוצה למצוא וקטור A מינוס וקטור B, אז אני אעשה את זה... רגע, אני יכול להעתיק את זה? לא, יצא גרוע, אז עדיף לצייר את זה לבד. אז וקטור A מינוס וקטור B זה ייראה ככה. בהתחלה היה לנו סגול. וקטור A היו 5 משבצות. עכשיו, וקטור B היה כזה. זה וקטור B, ווקטור מינוס B, אני אצייר את זה עכשיו וגם אכתוב, זה וקטור מינוס B. אז זה A, זה B וזה מינוס B. אוקיי? ואז אם אני עושה חיבור של A ומינוס B, אז הוא ילך מנקודה הזאת לסוף של הוקטור האחרון. לפה. זה וקטור A, זה וקטור C, שהוא שווה לוקטור A, פלוס וקטור מינוס B, או פשוט A מינוס B. משהו השתבש בהקלטה המקורית, אז אני משלים. בתנועה שלא בקו ישר, המהירות היא מהירות משיקית, כמו בתנועה מעגלית, אז המהירות... רגע, איפה זה? המהירות, אם ניקח נקודה כלשהי, נקודה אחת, המהירות תהיה אופקית ברגע הזריקה, ואז באיזשהו רגע אחר מהירות תהיה V2. אז אם אני עושה מהירות V2 פחות מהירות V1, זה כאילו פלוס מהירות מינוס V1. לפי כלל מקבילית אני מקבל שמהירות היא כלפי מטה. אבל זה הסבר לא מדויק, כי אם אני הייתי לוקח כאן משהו יותר ארוך וכאן משהו יותר קצר, אז לא הייתי מקבל את זה ממש למטה. לכן, ההסבר יותר מדויק זה ככה. יש שתי מהירויות. בזמן הזריקה, בזריקה אופקית, יש שתי מהירויות. יש מהירות בציר X ומהירות בציר Y. מהירות בציר X כל הזמן נשארת קבועה. אם למשל זה VX1, ו-VX2 תהיה בדיוק אותו דבר. כי המהירות בציר X לא משתנה, כל עוד אין לנו כוחות שפועלים בציר X. VX1 וזה VX2. אז מפה נובע שדלטה VX
הוא שווה לאפס. בציר X מהירות לא משתנה. לעומת זאת, בציר Y, בציר Y מהירות V1 תהיה, נניח אם אני בוחר נקודה זריקה תהיה 0, אבל באופן כללי תהיה איזושהי מהירות V1 שהיא כלפי מטה, ומהירות V2 כלפי מטה תהיה גדולה יותר, כי גוף שנופל נפילה חופשית מהירותו בציר Y גדלה. אז זה יהיה V1Y וזה יהיה V2Y. אז דלתא VY הוא יהיה למטה, הוא יהיה למטה, אוקיי? יהיה שווה ל-V2Y וקטור הזה פחות וקטור הזה, ההפרש שלהם יהיה וקטור כזה. זה הפרש שלהם, זה דלתא VY. וקטורים, לא כתב כאן וקטורים כי זה רכיבים על הציר. אז דלתא VY הוא למטה.